שי בוקר, כאן עם דני אבדיה. דני, יש איזו התרגשות לקראת היורו בסקט הראשון שאתם מארחים עד גיל 20? אתה יודע, תמיד יש התרגשות, באמת טירוף גדול לארח את זה פה בישראל עם כל הקהל הביתי שלנו. אני מקווה שאנחנו נראה את האולם מלא, כי באמת אין תחליף לקהל ולאווירה פה. באמת, אנשים באמת אוהבים שישראל מגיעה להישגים, אז אני חושב שזה חשוב מאוד. אבל כן, זה התרגשות. מרגיש איזה לחץ, כי אתה הכוכב הגדול של הטורניר? לא, אני חושב שלדעתי בנבחרת אין כזה דבר כוכב גדול. אני חושב שכולם פה מאוד מוכשרים. אני חושב שכולם פה צריכים לשחק ביחד. לא משנה אם אתה פחות מוכשר, יותר מוכשר. אני חושב שאנחנו נבחרת לפני הכל, ואנחנו נגיע להישגים האלה ביחד. מי אתה חושב תעשה לכם הכי הרבה צרות בטורניר? אני לא יכול לדעת, אני לא כל כך מכיר את הקבוצות, אבל יש המון קבוצות מוכשרות שאמורות להגיע. זה לא משנה באמת, אני חושב שאנחנו לדעתי עם כוח הרצון שלנו ועם הנחישות ועם הכישרון שלנו אנחנו יכולים לנצח את כל קבוצה לדעתי בטורניר. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך.